בואו נדבר על השילוב בין היפוכונדריה, חרדת בריאות, לבין ניתוק, תחושה של ניתוק וריחוף, תחושה שנקראת גם בשפה המקצועית דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. הרבה אנשים שחווים היפוכונדריה, חרדת בריאות, חווים בסופו של דבר גם תחושה של ניתוק. בגלל שההיפוכונדריה לא מטופלת, בואו נבין על הקשר בין השתיים ולמה היפוכונדריה חייב לטפל בה בהקדם, מכיוון שהיא יכולה להיות מאוד בעייתית בהמשך. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לדבר על היפוכונדריה וניתוק והקשר ביניהם. הרבה אנשים שסובלים מהיפוכונדריה, כלומר חרדת בריאות, בסופו של דבר עשויים להרגיש ניתוק. התחושה הזאת של ניתוק, שנקראת בשפה המקצועית דפרסונליזציה דה-ריאליזציה, זוהי תחושה שנובעת כתוצאה מרגש, שמאוד קשה להכיל אותו, שפשוט מציף אותנו בעוצמות מאוד מאוד גבוהות, ולכן המוח מפעיל מנגנון הגנה שני, שבעצם חוסם אותנו מלהרגיש את הרגש הזה. אנשים עם היפוכונדריה יכולים להרגיש ניתוק מכיוון שהם בסטרס ובלחץ מאוד מאוד גדול לגבי משהו בריאותי. פתאום מישהו כואב פה בחזה, הוא כבר בטוח שזהו, יש לו התקף לב, הוא עומד למות, הוא הולך לבית חולים, הוא עושה המון בדיקות. אם הוא קיבל מענה ונרגע, אכן החרדה יכולה לרדת והוא לא ירגיש את הניתוק. אם הוא לא קיבל מענה, או שהוא לא סומך על התשובה של הרופא, או שיש לו עדיין ספק, או שהוא עדיין מאוד חושש, הוא עדיין בעצם בלחץ, בסטרס, החרדה יכולה להיות חרדה מתמשכת, בעצם תחושה כל הזמן של חוסר שקט ומשהו לא טוב קורה, וברגע שהחרדה הזאת תימשך, אחרי שבוע-שבועיים כבר החרדה הזאת תהפוך לניתוק, מכיוון שזה יותר מדי זמן, המוח, הגוף לא יכולים להכיל את זה, ולכן יופעל המנגנון ההגנה שמנתק אותנו מהרגש הזה. או לחילופין, החרדה יכולה להיות מאוד עוצמתית, התקף חרדה שנמשך המון זמן, עד שהוא מוביל אותנו ממש לתחושה של ניתוק, או התקף חרדה שפשוט הופך מ-0 ל-100, אפילו יותר מ-100, ומוביל אותנו ישר לניתוק. ואז מה שקורה לאנשים עם היפוכונדריה, בתוך התחושה הזו של הניתוק, שהם עוד יותר חוששים לבריאות שלהם. מה קורה לי? אני משתגע. אוי ואבוי, הם בית חולים. אוי, מחלת נפש. ואז הם גם קוראים בגוגל, והם נהיים עוד יותר היסטריים. ועוד יותר לחוצים, וככה זה מתדלק את הניתוק. הרבה פעמים כשהיפוכונדרים מגיעים אליי לשיחה, הם מאוד חוששים. יש לי דפרסונליזציה, יש לי דה-ריאליזציה, אוי ואבוי, מה צריך? יש איזשהו סטרס מאוד גדול, אוי ואבוי, יש לי מחלה. הפחד הוא פחד שיהיה להם מחלות. אין אפילו הבנה מה זה דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, אבל כבר יש חשש, אוי ואבוי, מה אם יש לי את זה? כי יש בעצם פחד ממחלות, מזה שיהיה להם כל מיני בעיות בריאותיות. ולכן הם נכנסים לתוך איזשהו לופ, מכיוון שגם באופן כללי, כשכואב להם פתאום בחזה, הם ישר לחוצים, שיש להם כבר התקף לב, והם ממש משוכנעים בזה, ולוקח זמן לשכנע אותם שאין להם כלום. כשהם חווים פתאום את הדפרסונליזציה דה-ריאליזציה, לוקח זמן לשכנע אותם שאין להם שום מחלה, והם בפאניקה, וכל מה שהם צריכים לעשות זה להירגע. התסמינים מלחיצים אותם יותר, ולכן הם פשוט נמצאים בתוך איזשהו לופ, שבמצבים של היפוכונדריה, מהניסיון שלי, לוקח יותר זמן לפרק. הם לפעמים יכולים להיות באמת אפילו שנים בתוך הסטרס הזה, שיש להם מחלת נפש, וזה כל כך מפחיד אותם, המחלת נפש שיש להם. לא מדובר על מחלת נפש, אבל עוד פעם, היפוכונדרים בדרך כלל נוהגים לעשות מכל זבוב פיל, כשזה קשור לבריאות שלהם, בריאות הגוף ובריאות הנפש. לכן מה שאני ממליצה, כל מי שסובל מהיפוכונדריה, מחרדת בריאות, ללכת לטפל בהקדם. כל עוד זה במצב של התקפי חרדה, לכו ותטפלו בזה. אפשר לטפל בזה בשיטת CBT, יש עוד כל מיני שיטות טיפול. תמצאו מישהו שמתמחה בטיפול בהיפוכונדריה, בחרדת בריאות, ותטפלו בזה בהקדם, מכיוון שאם החרדה הזאת תצא מפרופורציות, זאת אומרת החרדה תהיה מאוד עוצמתית, והגוף שלכם לא יוכל לשאת את החרדה הזאת. הוא יפעיל את המנגנון הגנה השני שהוא הניתוק. ואז מה שקורה לאנשים בהיפוכונדריה, כשהם חווים את הניתוק, זהו, הם כבר עושים מהדבר הזה הדבר הכי גרוע בעולם, והם נכנסים לתוך הלופ, והרבה פעמים קשה מאוד לשבור את הלופ הזה. מתוך איזשהו לופ, יש לי מחלת נפש, ומה אם יש לי מחלת נפש? ומתוך איזשהו לופ שאי אפשר בכלל לדבר איתם, כי הם נמצאים באיזושהי אסטרטגיה של מחשבות, שכבר קיימת אצלהם מלפני על בריאות הגוף, של אוי ואבוי, כואב לי בחזה, ומה אם יש לי התקף לב?
ככה כבר יש איזשהו לופ, דפוס שחוזר על עצמו, והדפוס הזה פשוט עובר לנושא הזה של בריאות הנפש, למה אני מרגיש, מה זו התחושה הזאת, מה קורה לי, האם אני בסדר, אני לא בריא, מה יהיה לי, כבר מדמיינים איך הם מתים מהדבר הזה. לוקחים את זה מאוד מאוד רחוק, ולכן אנשים עם חרדת בריאות, אסור להזניח את זה, חייב בהקדם לתת לזה התייחסות וטיפול, כדי שזה לא יגיע לניתוק, כי ברגע שזה מגיע לניתוק, היפוכונדרים קשה להם יותר לצאת מזה, כי הם פשוט נתקעים בלופ של מחשבות עם עצמם, וכמה שמנסים להסביר להם, קשה להם הרבה פעמים לשמוע את זה, מכיוון שהפחד של מה אם יש לי איזושהי מחלה כל כך גדול, שהם לא יכולים לשמוע שום דבר אחר. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!